בן אדם נמצא בכלא, גלעד שליט נמצא בכלא, רע לו, בסדר? למה רע לו? כי הוא חושב שיותר טוב שהוא לא יהיה בכלא. עד כאן אנחנו מסכימים? אפילו לא נכנס לדעת שהיא תולה... מה שאלתי, מה שאלתי, תענה למה שאני שאלתי. גלעד שליט בכלא עכשיו? אולי. אולי, אוקיי. הוא חושב שרע לו? נניח. אם הוא בכלא הוא חושב שרע לו? נניח. אולי. למה שבן אדם יחשוב שרע לו בכלא? כי הוא חושב שיותר טוב לא להיות בכלא. נכון. הגיוני, מה זאת אומרת? עכשיו, אם כשהוא יושב בכלא, אפשר את עצמו רגע, מי אמר שזה יותר טוב להיות מחוץ לכלא? אולי זה יותר טוב להיות בכלא? מה זאת אומרת? אבל כולם רוצים לשחרר אותי. מה, כולם משוגעים? מה, ההורים שלי בכל מדינת ישראל שרוצים לשחרר אותי? יש חופש, אתה לא מוגבל. נכון, יש קבוצת חופש, אתה לא מוגבל, נכון, נכון, ולכן אתה סובל, נכון? אבל אם אתה תטיל ספק באמת, מי אמר, אולי יותר טוב פה, אולי יותר טוב פה, אתה בסוף תגלה שזה אחד. בסוף זה לא ישנה לך. אתם רוצים, נשאר פה, מה שאתם רוצים. מה נשאר פה? בסוף אתה תגיע לחוויה, אין לי בעיה להישאר בכלא, מה אכפת לי? יש מצב שיוכל להיות שם בחקירות שאפשר לדעת עם החברה? אוקיי. תאר לעצמך אם היה לו את הספר. אם היה לו את הספר, בכלל, היה לו את הספר. יש לי שאלה. היה עושה הסכם שלום בין החמאס ל... רגע, הבנתם את זה? כל דבר. אולי הוא יגיע לספר, בלי הספר. אולי. האמת, אין לי הוכחה שזה לא ככה, אולי. אז אני מתחילה, אבל לי יש הוכחה שזה ככה, אתה יודע מה הוכחה? תבדוק על עצמך, קח כל דבר שאתה חושב שהוא רע. תבדוק אם הוא באמת רע או טוב, תראה שזה אחד. שאין הבדל בינו, אין הבדל בין דבר לדבר. אבל בתנאי שבאמת תשאל, כי אם אתה תגיד לא, אין מצב. אז למה לפעמים קרה לי שנהייתי יותר בחוויה מסוימת, והרבה פחות בחוויה מסוימת? כי לא ברכת עד הסוף, כי חשבת שזה יותר טוב מזה. אבל זה משהו בחוויה, בהרגשה. נכון. אני לא חשבתי, לא חשבתי. נכון, נכון, אבל החוויה היא תלויה בהבנה. אם אתה מבין שיש הבדל, אתה חווה שיש הבדל. אם אתה מבין שאין הבדל, אתה מרגיש שאין הבדל. אם לדוגמה, אני אתן לך דוגמה, אם יש לך ביד שקל ושקל, בסדר? עכשיו, אם אתה חושב, ואתה צריך לשלם במכולת, עכשיו, אם אתה חושב שיותר טוב לשלם בשקל הזה, אתה משלם בו, אתה אומר, איזה כיף, שילמתי בשקל הזה, אבל אם אתה מבין שאין הבדל, אז אתה לא חווה הבדל, תלוי מה חווית, מה הבנת. באמת, באמת, אתה מרגיש, חושב, במקרה תיאורטי, כן? לא תיאורטי, מעשי, אנחנו... תיאורטי, מעשי, נניח, אתה אישית, היה קורה לך, שאתה יודע, שלא מאחל לך את זה, אבל שהיית כלב, אז לא היה אכפת לך אותו דבר, אתה מרגיש? אותו דבר. אותו דבר. איך אתה... אני מבחינתי שאני מדבר איתך, זה כמו להיות בכלב, אותו דבר. למה? כי מה זה שונה? אתה פשוט בחוויה כזאת. מה זה שונה בתכלס? אתה אומר שאתה הגעת למין רמה... בוא נסביר לך משהו, בוא נסביר לך משהו. בסופו של דבר, או שאתה רוצה את זה, או שאתה לא רוצה את זה. רוצה מה? את הדבר שיש לך. כל דבר, חוויה. אני עכשיו פה, אני עכשיו פה, עכשיו אני בכלא לדוגמה, אוקיי? עכשיו, או שאני רוצה את זה, או שאני לא רוצה את זה, נכון? כאילו, זה לא משנה איפה אתה נמצא, שאלה אם אתה רוצה את זה או לא. עכשיו, אם אתה מבין ש... עכשיו, אם אתה לא מבדיל ביניהם, כי אין לך שכל, אז זה לא משנה לך. לא מבדיל ביניהם, שכל, מה עשו? אם אתה דפוק בשכל, כמוני, שאתה לא מבדיל, אתה אומר, לא יודע מה זה כלא, לא יודע מה זה חופש, אני לא מבין בזה, זה חכמים מדי מבינים, אני טעם, אני לא מבין. זאת אומרת, זה החכם, מבין, יש הבדל. אתה אומר שחקים זה דפוק בשכל, אתה אומר... לא, דפוק בשכל לגמרי, כמו אבן, אבן, אם תשימו אותה בכלא או תשימו אותה בבית, אם שאני לא... לא מבין. אתה אומר לעצמך שאתה דפוק בשכל. כן. אבל אתה... רגע, רגע, שנייה, שנייה. מה וכל זה? לא, זה עבדו עליך, אתה לא מבין, עכשיו אנחנו מגלים לך. אתה אומר דפוק בשכל מבחינת האנשים הטיפשים. ככה הם חושבים שזה דפוק בשכל. אתה רואה ש... אתה רואה ש... אתה רואה הפוך על הפוך. אתה רואה שבאת בסוף, עכשיו תקשיב. אם אתה דפוק בשכל, שאתה לא יודע להבדיל בין ימין לשמאל, אתה אומר, אני לא מבדיל בין אתמול למחר, אין לי הבדל. אם אין הבדל, אז לא יכול להיות חבר. זה א', אבל זה לא טוב לך. לא טוב לך שאתה בכלא, ולא טוב לך שאתה בכלא. שטוח. אבל, נכון, נכון. אבל, אם יש לך, אם אתה לא דפוק בשכל, אם יש לך קצת שכל, ועכשיו זה אומר לנגיד, אם יש לך קצת שכל, אז יש שתי אפשרויות, אפשרות אחת שאתה חווה איזה מסכן אני שאני בכלא, אפשרות שנייה שאתה אומר איזה כיף לי שאני בכלא, אני אלוהים, אני רוצה להיות בכלא. כאילו בשכל, השאלה גם איזה שכל יש לך. כי יש שכל שאומר, לא, אני אלוהים, אני רוצה להיות בכלא, אז זה כיף לי, אני אלוהים רוצה להיות בכלא, כאילו זה רצוני. ויש שכל הפוך שאומר, לא, זה נגד רצוני, אני עבד, אני לא בחרתי להיות בכלא, ויש שכל הכי נמוך שאומר, אני לא יודע אם אני רוצה להיות פה, לא רוצה להיות פה. הבנתם? אבל... אז מה, באיזה גישה אתה הולך? בגישה, אני לא אם אני רוצה להיות בכלא, או שזה לא משנה להיות שם או שם? מה אני? אני לא מוכן. זה לא משנה ועדיין אני רוצה. יש עוד שאלה. לא, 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 לא. תקשיב, כל מה שאמרתי זה שככל, אני אומר מה אמרתי,
ככל שיותר תתבונן, יש הבדל בין כלא לחופש, תגלה בסופו של דבר שזה אחד. זה כל מה שאמרתי. עכשיו אתה יכול להתבונן, אתה יכול לא להתבונן, אתה יכול להגיד לא רוצה להתבונן, רוצה לצאת מפה. אבל איך זה בעצם אותו דבר? כאילו, בחופש, בחוץ, אתה יכול, יש לך חופש, אתה רואה טבע, אתה יודע, אתה נהנה. מה ההבדל? למה? כי יש לך, אומרים שה... זה שיש לך... מי שעליו עבד עליך. אין לך ראש. עבדו עליך. גיוון. עבדו עליך. ככל שיש לך יותר אפשרות, אתה סובל יותר. למה? אם אתה בכלא, כל היום יש לך רק אפשרות אחת, אין לך התלבטויות. אוקיי. אם אתה מחוץ לכלא, יש לך מלא סבל, אתה לא אומר, אני אלך לפה, אלך לפה, אלך לפה, אתה לא יודע מה לעשות. איך אתה יכול להיות שמח בכלא? איך אתה יכול ליהנות מהחיים? איך אתה יכול? לא, אז יש שתי תשובות. זה נראה לי כמוכר. בסדר, בסדר. יש שתי תשובות. תשובה ראשונה, אתה יכול להגיע למצב שאתה לא תהנה בכלא, ואתה לא תסבול בכלא. שיהיה לך שווה, אם אין הבדל בין כלא לחופש, זה אותו דבר. זה תשובה א'. תשובה שנייה, אם היית יודע שאתה אלוהים, ושאתה רוצה להיות בכלא עכשיו, ושזו בחירה שלך, מלך התחילה, אז טוב לך גם בכלא. אבל איך, אבל זה, בן אדם לא רוצה להיות בכלא והוא שם, אז איך הוא יגיד לעצמו, אני לא אם אני בחרתי את זה, הוא לא בחר. תשובה, תשובה, הוא לא יכול להגיד את זה. אבל אם הוא יעשה, וזה גם לא יעבוד לו, גם אם הוא יגיד את זה, זה לא יעבוד לו. מה? שכנוע עצמי. אם בן אדם ינסה לשכנע את עצמו שהוא אלוהים ושהוא בחר את זה, זה לא יעבוד לו. אז איך? תעצור, וגם אם הוא ינסה לשכנע את עצמו שאין הבדל, זה גם לא יעזור לו. מה? אם בן אדם ינסה לשכנע את עצמו שאין הבדל, זה לא יעזור לו. ואם הוא ניסה לשכנע את עצמו שהוא אלוהים, זה גם לא יעזור לו. לא, זה לא יעזור לו. אלא מה? אם הוא יבין שאין הבדל, הוא יחווה שאין הבדל. אם הוא יבין שהוא אלוהים, הוא יחווה שהוא אלוהים. ואם הוא לא יודע, אז הוא יחווה שהוא לא יודע. רגע, יש הבדל בין להבין שאין הבדל בין טוב לרע וכל זה, לבין לחשוב שאתה אלוהים, זה רמה מעל זה לחשוב שאתה אלוהים? להאמין, לדעת שאתה אלוהים? זה עוד רמה מעל זה? בעיקרון, תקשיב, יש לדעת שאתה אלוהים ויש אין הבדל. אין הבדל זה מעל האלוהים. מעל? אתה אמין. באמת. אז אין אלוהים? אז אתה לא אלוהים? תקשיב. זה לא העניין, אני רק אומר דבר אחר. אם תאמין, לא יעזור לך. אם תבין, יעזור לך. אבל בוא נמשיך לקרוא את הפרק. עכשיו השאלה נשאלת היא... אבל אני לא הבנתי כי... מה לא הבנת? אתה אומר יש מעל אלוהים, אז אתה לא אלוהים? תשובה, זה לא נושא שיחה כרגע. לא, אין אצלך הבדל בין אלוהים לאין אלוהים. מעל אלוהים אין הבדל בין אלוהים ללא אלוהים, הבנת? אוקיי, אני רק הבאתי דוגמה... סדר, סדר, עכשיו מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו בודקים... איזה ש... איך צריך, בן אדם עכשיו יושב בכלא, גלעד שליט יושב בכלא, הוא עכשיו רוצה להיות מאושר בכלא, שאני יכול לתת לו להיות מאושר בכלא יותר מאשר אם יוציאו אותו מהכלא. עכשיו, הוא שואל, מה אני יכול לעשות כדי להיות מאושר? אני אומר לו, תברר האם באמת זה חשוב להיות בכלא או צריך לצאת לחופשי? הוא אומר, איך אני אשאל את זה? הוא אומר, הנה, שאלתי, התברר לי שעדיף שאני אצא לחופשי. הוא אומר, לא, לא שאלת את זה באמת. הוא אומר, מה זאת אומרת? אז הנה פה כתוב... תמשיך, תמשיך, רוצה להמשיך? זה לא שכנוע עצמי בעצם. אני לא, אין לי עניין, תקשיבי, תקשיבי. אני, אין לי עניין בשכנוע עצמי, אין לי עניין באמונות. לא אמרתי לו, תאמין. מבחינתי, מה שאתה רוצה תחשוב. לא, אני אומר שאני אומר לך את אחורה, כשאתה... בן אדם יצא בכלא, בן אדם יצא בכלא, רע לו. שנייה, כשאני עושה את התהליך הזה, אני עוברת איזשהו שלב של שכנוע עצמי. זאת אומרת, בדרך, לשורש, יש לי שכנוע עצמי, אבל אני חושב שכנע את עצמי. אני מסביר לך, אני מסביר לך, רגע, למה יש לך שלב של שכנוע עצמי? כן. כי את עושה מה שבא לך, לא מה שאני אמרתי. זה הכל, כמו לדוגמה, כמו... אני מסביר לך, מסביר לך. פה את לומדת משהו אחד. כן. לפני שהיית פה, או במקביל את זה שאת פה, את שומעת עוד אנשים, עוד דעות, והם אומרים, תשכנע את עצמך, ואני אומר, אל תשכנע את עצמך. עכשיו, זה מתערבב לך הדברים האלה ביחד. בתהליך ההתבוננות שלך, את גם עושה את מה שאני מציע, וגם את מה שאחרים מציעים, וזה מתערבב לך ויצר... לא, אני בתהליך הזה מרגישה, אני איפה שהוא אמר... אני במה שאתה אומר לי, אני רוצה לעשות את זה. מאוד רוצה... מי אמרת לשכנע את עצמך? לא, לא אמרת לי את זה, אני מדברת איתך על החוויה שלי. אני מסביר לך למה זה קורה לך. אבל זה לא נכון. אני מסביר למה זה קורה לך. אף אחד לא אומר לי, באף מקום. אמרו לך, תנסי לשכנע את עצמך שהכל טוב. לא אמרו לך? לשכנע את עצמך. לא לימדו אותך, לא בעולם. אז המזמן הזה נשאר לך. אז יפה. אז בסדר, אז אני, מה אני עושה עם הרשימה הזאת שמתגלה בי? תשובה. זה שאלה אחרת. תשובה. ככל שאת לומדת את זה יותר, והשכל הזה נכנס לך יותר, זה מנקה אותך משיגונות הכלום. לאט, כל כך איתי, כי אני... זה איתי, אבל... כל הזמן השכנוע הזה עולה לי צף לי. אם את מרגישה, שזה משתחררת מזה לאט מדי, תרוצים יותר מהר לפה. תלמדי בזה יותר, סיימת את הספר 3 פעמים, 30 פעמים, 300 יפה. זה לא פעם אחת. יפה. מה, נשי? לא,
טוב, רגע, הבנת את התשובה? מה הייתה התשובה? את מבינה למה את גרועה במרכאות כמו זאת שהיא בצפון? לא, אני מדבר ברצינות. כן. זה אותו דבר, מה ההבדל? אני מאוד אלה רעת. אני אמרתי לו, סבבה, כאילו, למה, בוא, בכיף, כאילו, בוא נתרענן קצת, כאילו. טוב, טוב, את הבנת מה אמרתי? מה הייתה התשובה בסוף? מה הייתה התשובה בסוף? מה הייתה התשובה בסוף? שכנעתי. שאם את מרגישה שיש לך רשימו מהקודם, ואת רוצה להשתחרר ממנו, רשימו כוונה רושם, זיכרון ישן, פשוט תתקדמי קדימה פה. אני לא מאמינה כאילו שאני אוכל לצאת מהרשימה הזאת שאומרת לי שאת משכנעת עצמך. את נכון, תעצרי, תעצרי, תעצרי. נכון, את לא אמורה להאמין, את אמורה לבדוק. עוד פעם מנסה להכז לי באמונה. אני לא מאמינה, אל תאמיני, אני אמרתי לך תאמיני שתשים מזה? אמרתי לך תאמיני? לא. פשוט לא משתחרר לי. את פשוט רגילה להאמין. את אומרת, אבל לא מאמינה שאני אצא מזה. אל תאמיני, את לא תצא מזה. תקראי את הספר, תבין אותו, אוטומטית תיפטר. לא אומר, אין תאמיני, זה לא מספיק טוב, נכון? לא שזה לא מספיק טוב, זה גרוע. רגע, אני עושה את זה, זה לא קורה לי. אני עושה את זה, זה לא קורה לי. תשובה, תשובה, תשובה. את עושה את זה, וזה עובד לך לפי כמה שאת עושה את זה. הבנת? אוקיי. תעשי יותר, אבל אנחנו תאכלי פחות. מה אני עושה אם אני ככה? אני ככה, זה האופי שלי. תשובה, תשובה, תשובה. אם אין לך ברירה נוספת, פשוט תמשיך לסבול, ותבדיק אם יש לך ברירה נוספת, תעשי אותה. את אומרת, אני לא יכולה יותר מזה. טוב, נגזר דינך לסבול, מה לעשות? הבנת? חכה, היא. כל הקביעה כאן זה שטיפת מוח. לא, זה שטיפת מוח של הבנה. זה לא אומר לך, בשום מקום בספר לא כתוב לך תאמין ש... כתוב לך תבדוק, תשאל, תשאל, תבדוק, תבדוק, אל תאמין, אל תאמין, אל תאמין, תבדוק, תשאל. נכון, אתה מאמין שמה שכתוב פה זה נכון. בהתחלה אתה מאמין בזה, אתה לא... מי אמר שאני צריך לשאול? מה אני צריך לא לשאול? נכון, נכון, נכון. אבל אני אומר לך שאם תפעיל את השכל שלך ותשאלי שאלות, זה יפתור לך את הבעיות. זה מה שאני טוען, עכשיו את יכולה להגיד, לא בא לי לבדוק את זה. אחר כך, בא לי לבדוק את זה. אני משלם במזומן, למה במזומן? כי בעולם הזה את מקבלת את התכלית. לא אחרי המוות, אחרי זה. פה, פה, בעולם הזה. רגע, יש לי דוגמה. נגיד עם היקויים המקבילים. כן. אני נמצאת אצל אמא שלי, והיא בוכה, וזה פתאום אני נזכרת במה שאתה אומר, ואני מאמינה במה שאמרת. וזה עובד לחלקית. לא, זה עובד לי יופי. אני רואה, היא גם שמחה, גם בוכה. אז מה השאלה? כאילו, איבדתי את הנפרדות, אבל זה בגלל אמונה, כי אני מאמינה לך, לא בגלל שאני... אז מה השאלה שלך? אם זה בסדר, כי אני משתמשת באמונה... זה, תעשרים, תעשרים. אם כשאת מאמינה זה טוב לך, תראי לצלך מה קורה, והיא מבינה. אם נגיד עכשיו הכלב היה נושך אותה חזק, והיית מאמינה שיש יקום מקבילים, זה עוזר לך פחות. אבל אם היא מבינה, זה עוזר לך יותר, לבן, זה תלוי בעוצמת הבעיה. שאלה אם זה השלב, אם היא בשלב הזה. היא בשלב טוב, למה היא בשלב טוב? כי היא פותחת את הראש שלה לעוד אופציות. יש לי שאלה. למשל אומרים... תמתין שנייה, לבת. רגע, אז אני אוכל להשתמש בזה? במה? ביקויים מקבילים, בתיאוריה הזאת, ממש עוזר לך, אני מאבדת את הנפרדות. את צריכה... את צריכה להתבונן. לשאול שאלה, זה באמת ככה או לא ככה? אם תהיה בטוחה שזה ככה, תרגישי את זה, זה הכל. אני עושה טוב, תשתמשי בזה, תבדקי שזה ככה. כל מי שאתה לא תשתמשי. רגע, היא לא יכולה להשתמש ולהתשתמש. כן, אבל אחר כך אני תבדוק את זה, פתאום התנפץ לה הכל. אז יכול להיות שהתנפץ, אבל עדיף שתדע מה... תקשיבו, אני לא מציע עצות מלבד לבדוק את האמת. כל השאר שיחתמו על הצ'ק בעצמם. אני אומר לך, אני חותם על הצ'ק שאומר תבדוק את האמת. אם אומר לך תאמין, לא קשור אליי, זה תתבע מישהו אחר. אני מדבר בשמי, בשמי, תבדוק, תגיע לסוף. אתה נותן דעות שנאמין בהן, אני... תקשיבי, אני אומר לך, איזה דעות אני נותן שמאמין, ומה אומר, נותן לך דעות לא להגיד. בסדר? מה בסך הכל אמרתי לך? תבררי את האמת. למה זה טוב? למה זה... אבל היא משתמשת באיזושהי שיטה, אוקיי? אבל בכל זאת שהיא עושה את זה. עכשיו, עושה לה טוב, שנייה, עושה לה טוב, היא עוצרת, כי אם היא לא תעצור, זה לא יעשה לה טוב. לא הבנתי. היא משתמשת באיזושהי שיטה שהיא מאמינה. בגלל שהיא מאמינה, זה פה עובד לה. אני לא יודעת איך שאני מאמינה, כי אני רואה שזה הגיוני. זה הגיוני, לא אוקיי. הגיוני זה הבנה, זה לא אמונה. אבל רגע, היא לא חווה את זה באמת. למה? היא מאמינה לסכל שלה. זה הגיוני לה באופן חלקי. היא מאמינה לסכל שלה. אם היא לא תאמין, אם היא אחר כך תטיל
אחרי שזה עבד לה, היא תטיל דופי בדבר הזה. היא תטיל בזה ספק. אז כבר לא יישאר מזה כלום. היא לא אמורה, היא לא, אז זה יותר טוב שלא יישאר מזה כלום. נכון, את צודקת. את צודקת. יש לו מילה אינטרס להישאר עם זה, אבל למה שאני אגיד בזה ספק? נכון, אם זה פעל, אפילו בניגוד שלא רוצה להגיד בזה. רגע, כי חשוב לך מה? מה חשוב לך יותר? ליהנות או לבדוק את האמת? נכון, נכון. אבל מה אתה רוצה יותר? להבין מה האמת או שאתה רוצה? לא, לא, זה טוב לי, אל תפריעו לי. כי אני אומר לך שאם היא הייתה בודקת את האמת, הלאה עוד יותר טוב. אז זאת ללכת מעבר להנאה. אחרי שאתה נהנית, זה לא אינטרס. זה ללכת עוד יותר עמוק. את רצית לדעת מה זה הלוק, הבאמת, והבאמת זה להיות נקי מאינטרס. לשאול, להיות... צודק? בקשה לבטל. לא, אני לא לעשות, ואין לנו מקום, אתם גם רואים. השאלה מה אני מעדיפה, אני מתנסת בטוב. כי אם אחרי עכשיו נעצרתי באושר, באיזשהו אושר שלא חביתי קודם, אז אני די, אני... חבר'ה, בואו נמשיך. בואו נמשיך. יש לי עוד שאלה אחת, ממש, אני לא יודעת כל שם. חותשת פומבה, אני... כן, מה השאלה שלך? כמו שאמרת, יש לי את הבירור שלי, אז אני ממשיך עם הבירור באמת הזה בעניין האמונה. תקשיב, תקשיב, יש לך בירור בעניין האמונה? אחר כך נדבר על זה. עכשיו אני רוצה להמשיך לגבי נושא של מה זה נקרא להטיל ספק באמת. יש לך שאלה לגבי זה? אבל זה הטלת ספק. אז תמתין שנייה, שנייה. מה אתה רוצה לדבר על זה שיש אין נפרדות, הכל שווה וזה. למשל, קראתי... תקשיב, תעצור. תרשום הפתק, עכשיו אנחנו בנושא אחר. מה אתה רוצה להגיד? לא, אני מתחיל להתאים שבוע ספק בהכל כמו שאתה אומר. אז אני אומר לעצמי ככה. היא אמרה שעד היום, כאילו, היא הלכה באמונה. אני אומר לו. היא הלכה באמונה עד היום עם איזה דרך. אתה אומר, הלך באמונה. אני אומר לך, תבדקי. מה שונה? הרי גם כאן, אתה אומר, תאמיני לי, תבדקי. נכון, נכון. לא. תקשיב. מה זה שונה מהצד שלה? תקשיב. זה נכון. שכל מה שאני אומר, כשאתה אומר בוא נתחיל לשאול שאלות, זה גם אמונה. נכון? אתה בתוך לופ. השכל שלך, כל הזמן שאתה משתמש בו, ואתה לא בטוח אם הוא נכון או לא, זה תמיד אמונה. אם אתה אומר, מעכשיו אני אשאל שאלות. זה גם אמונה, אתה מאמין שזה עשה לך טוב. נכון. נכון, זאת האמת. נכון. מצד שני, אני מחדיף שתאמין בזה, מאשר בזה. אני, מבחינתי, אל תאמין בכלל. מבחינתי, תאמין גם בי ספק. אתה אומר, רגע, אבל גם אתה לספק זה אמונה. נכון, אתה צודק. נכון. כי אנחנו מנסים להשיג את המוחלט באמצעות האפשרי. אנחנו באמצעות הדיבור המצומצם רוצים להשיג משהו שהוא אינסוף. אנחנו חייבים לדבר בשפה של אמונה על האינסוף. אחרת לא נדבר. זה גם מה שאני... אוקיי, תמשיך. ונחדד ונעיר. ונחדד ונעיר, כי אם יש לאדם ספק לגבי היש... אנחנו בעמוד 40. כי אם יש לאדם ספק לגבי היש, האם הוא באמת ישנו, ממילא זה אומר, שמוכר שאין לאדם ספק גם לגבי האם, האם הוא באמת איננו. כגון לדוגמה. לדוגמה, אני רוצה לתת דוגמה, לדוגמה. אם בן אדם יש לו ספק, נגיד שבן אדם אומר, יש שולחן או אין שולחן. אם אתה באמת שואל יש או אין שולחן, אם אתה באמת נמצא על ספק אם יש או אין שולחן, זה אומר שבו זמנית אתה גם בספק אם יש פה או אין פה פיל. אין הבדל, כי אתה אומר, יש או אין שולחן, אם הגעת להשתבות של יש ואין, אז אתה גם בהשתבות של יש ואין על אין או יש פיל. זאת אומרת, אתה לא יכול להגיד, אני לא יודע אם יש או אין שולחן, אבל אין פה פיל. יש עליי פיל עכשיו? לא, זה כאילו חוק שורשי, כאילו, אם אתה... מה ההבדל בין השולחן לפיל, שהפיל איננו, והשולחן ישנו. אבל אם, נכון, הפיל איננו, שולחן ישנו, אבל אם אתה בספק, אתה אומר, לא, מי אמר שיש הבדל ביניהם? לגבי השולחן, אתה אומר, אולי אין הבדל בין יש לעין על השולחן. אז כאילו מה תצטרך בראייה שלך? נכון, יפה, הבנת. אז מה, תשובה, השאלה מה אתה רוצה יותר, להבין את האמת או להמשיך את ה... להבין את האמת. להבין את האמת, אתה חייב להטיל ספק בכל, אין רגע, אבל יש לי, אני עכשיו מטילה ספק אם יש פה שולחן, ופיל או רק שולחן. למה? איך זה משרת אותי אם אני מתיצור? למה? תשובה. רגע, תעצרו.
תשובה, זה לא משרת אותך בשום דבר, אנחנו כרגע מנסים להבין את האמת. פה אנחנו בינן מה, מה המציאות. זה הדבר הכי טוב להבין את האמת? לא יודע, זה הכי רע, ואנחנו מנסים להבין את האמת. אנחנו פה לא בינן של אינטרס, זאת אומרת, זה משרת אותי, מה זה נותן לי, איך זה מקדם אותי. למרות שזה אמת, כי הוא רוצה לתת לעצמו. האמת שלו, נכון, אבל אנחנו פה מנסים להבין. כל אחד לא רוצה את זה. בסדר, בסדר. אולי, אולי, אנחנו פה רוצים להבין. אם עכשיו, אם עכשיו... אם אתה מבין, זה מוביל לך למקום יותר גרוע. לא, זה מוביל לך למקום יותר גרוע. אתה אומר את זה סתם צחוק. אני אומר שזה לא משנה לך, שאתה בודק, אתה אמור לרצות להבין בלי קשר לאיפה זה מוביל. כי ככה רק אתה יודע את האמת. אתה צריך לנקות את עצמך מהרצון הזה. מה האינטרס? בגלל זה. אחרת אתה תמיד, תמיד תהיה על ה... מה רצית לשאול? זה מה שרציתי להגיד לגבי ששאלה. רגע, אני אתה. רגע, רגע, אני אצלו מה התקלתי. את רצית לשאול שאלה? הוא רוצה להגיד משהו? אבל לפני ש... תעצרי! אני שאלתי שאלה עכשיו. את רצית להגיד משהו? כן. הוא רוצה להגיד... את רצית לשאול. הוא רוצה להגיד משהו? כן, רגע, שנייה. כן. עכשיו, יש סתירה בין השאלה הזה? אין סתירה. הוא יכול להגיד, אחר כך תשאלי, זה לא סותר. תעצור, בוא תלמד מה היה פה. אוקיי. תלמד מה היה פה. היא רצתה לשאול, אתה רצית להגיד, היא חוותה את זה כנפרדות, אמרה לא, זה שני הפכים, אם אני, אם הוא מדבר, זה על חשבון השאלה שלי, שני הפכים. אתה מתבונן, רגע, זה לא שני הפכים, זה יכול להיות גם לגיום, זה לא סותר, אפשר גם וגם. אמור לבוא הביתה, אמא שלי אמרה לי שלום, אני אומר, מה זה? זה באמת אמא שלי, היא באמת, יש פה מישהי? באמת אמרו לי משהו? תשובה. אם אני אגיד את זה לאמא שלי, תגיד, וואו, תשובה. והשתגעת לגמרי? תשובה. שאלת שאלה, תשובה. השאלה, מה אתה מחפש? אם פעם אחת תריב עם אמא שלך, והתעצבן אותך יותר מדי, תשאל אם זה אמא שלי, אם לא, אל תשאל, זה הכל. אני מבחינתי, כשאתה מדבר עם אמא שלך, תגיד לשלום. אבל אם אחת אמא שלך תציג לך בטירוף, תשאלה גם אם אחת אמא שלי, אולי היא מאמצת. ואז אולי תדלג שהיא לא אמא שלך, זה ישחרר אותך מהתסכולים, למה אמא שלי נטשה אותי, למה אמא שלי אומרת לי ככה, איך יכול להיות אמא שלי? אבל אני אעשה שחרר אותי עם סיגולים, אני גר אצלה. תקשיב, עוד פעם. מבחינתי, אם טוב לך, אל תיגר, בסדר? אל תיגר למה? במציאות. טוב לך לדבר עם אשך, דבר איתה. אבל אם יום אחד יהיה לך רע ממנה, אימא. אבל אם יהיה לך רע מספיק ממנה, עד כדי כך שאתה לא מוכן לקבל אותה בשום פנים ואופן, תשאל לך, בכלל אימא שלי, אולי לא אימא שלי. אז אתה תגלה דברים מעניינים. מה רצית אתה להגיד? היא רצה לשאול, מה אני שאתה חשתך בלי כרגע, שנייה. אז יש שולחן, אין שולחן. עכשיו, למה שאת יודעת למה את רוצה לדעת? כי כשאני שואל אותך למה, אני כבר יודע את האינטרס בעצם, אז בשביל זה אתה תראי את היותר. זה ככה אני... בקיצור למדת את הטריקים. למדתי את הטריקים, בדיוק. כי כשאת רוצה, השאלה למה את רוצה. אם אתה רואה במקום רכי שאת באמת לא יודעת למה את רוצה, אז אולי באמת תראי את שאין הבדל. אבל כל עוד יש אינטרס, זאת אומרת, כשאת יודעת למה זה בעצם הסיבה, זה הסוג של האינטרס, אז אתה פעם לא תראי את האמת. אבל זאת לא הייתה בכלל לא רואה. הוא דיבר משהו, יפה, עכשיו תגידי מה אתה אומר. מה הוא אמר? הוא אמר... אני אסביר מה הוא אמר. הוא אמר, כשאתה שואל שאלה, זה טוב או מה? להיות בשאלה זה טוב או מה? אתה שואל את עצמך רגע, למה אני שואל את השאלה הזאת? אם יש לך תשובה לשאלה הזאת, סימן שאתה לא באמת רוצה את האמת. אתה צריך להגיע למצב שאתה רוצה לשאול את השואל כדי להבין. לא אכפת לי מה יצא, זה טוב, זה רע, זה משרת אותי, לא אכפת לי, אני רוצה להבין. כן. מה רצית את השאלה? לגבי רגע, שזה אותו דבר, לגבי הדבר הזה, זה קורה לי הרבה, מה שאני אומר, זה קורה לי הרבה בראש. אני שואל שאלה שאני עושה נקודה קצת, כאילו אני מרגיש שאני עובד על עצמי, כאילו, אתה רואה את האינטרס, כאילו, מרחף לו שם בראש, ואתה אומר, אין סיכוי, אתה לא תדע את הרגע, תשכח לזה, נכון. גם זה שקר. גם זה שקר. כי אתה לא יודע שלא תדע. נכון. טוב, אני מרגיש שהשאלה שלי לא אמיתית. תמתין, מה רצית את השאלה? אני רציתי לשאול, כשאני שואלת אם יש פה שולחן, האם פה שולחן, או יש פה שולחן ויש פה עוד פילים ועריות. מה שאת רוצה, כן. אוקיי? נו, תמשיכי. יש פה... בחוויה שלי, זה כאילו... בזבוז זמן. יפה, אז אל תשאלי את זה, ראיתי זה פשוט. קחי משהו שמציק לה ותשאלי עליו. נתתי לך רק דוגמה.
יש משהו שמציק לך בחיים? מה מציק? דוגמה אחת. תשאלי, נו, אנחנו יודעים מה מציק. מה? שאת לא אלוהים, נכון? אז תשאלי, האם אני אלוהים או לא אלוהים, הבנת? אוקיי. תשאלי, יש הבדל בין אלוהים לאין אלוהים, אז מה זה אלוהים? מה זה בן אדם? רגע, אולי זה אחד, אולי זה לא אחד. בסדר, כן, משהו שמציק לך, ועליו תבררי. מה שבאמת מציק, לא... כן, מה שבאמת מציק לך, לא אינך, רגע, יש נמלים על הירח או אין נמלים על הירח? זו שאלה מעניינת. כן, יכול להיות. שאם תגלי את התשובה לשאלה הזאת, תגלי את התשובה לכל השאלות, במקרה. אבל, את אומרת, מה אני, מה אכפת לזה? קחי משהו שמציק לך, ותבררי אם זה באמת ככה או לא. כן, משהו שמציק לך, מציק לי למה אני... ככה, רגע, זה באמת משנה או לא משנה? אז תקשיב, עשיתי את זה. ו? לגבי... משהו מסוים. משהו מסוים. ו? הגעתי למקום הזה שלא משנה. נו, ו? שהגעתי בשכל. ובאמת השתחררתי באותו רגע. ואחר כך זה חזר. כי השכל חלש, יפה, ראית איזה תשובה יפה? מה זאת אומרת? תסביר. השכל שלך עבד, כשהוא הפסיק לעבוד, חזר, חזרה הבעיה. מה זה הפסיק לעבוד? מה זה קצת לעבוד? את עשית תהליך שכלי. כן. כשעשית את התהליך השכלי, הגעת להבנה שזה אחד, היית בהבנה הזאת, היית בחוויה הזאת. ברגע שהמשכת את היום יום, ברגע שהמשכת היום יום, שכחת, ההבנה הייתה שם, אבל נחלשה. איך אני מחזקת ההבנה הזאת? שאת עושה את זה עוד פעם. איך מחזקים שריר? איך מחזקים שריר? עוד פעם. לגבי אותו נושא, או לבוא לנושא אחר? תשובה. גם על ידי אותו נושא וגם על ידי נושא אחר. זה כמו בחדר כושר. אם אתה תעשה שרירים פה, זה יחזק לך בסוף את הכוח לעשות גם שריר שם. כי הייתה לי תחושה שאני בעצם... אז נכון או לא נכון? כן. העניין הוא שבאותו רגע הייתה לי תחושה זהו, אני זהו, גמרתי עם זה. נכון. ואז בעצם עוד פעם... אז תסיימי, את עד שלא סיימתי עם כל הבעיות, לא סיימתי עם שום בעיה בסוף. עד שלא סיימתי עם... כל הבעיות כולן. עד שלא סיימתי עם האופציה שתהיה לך, עד שלא סיימתי עם הפוטנציאל של הבעיות כולן, לא סיימתי עם שום בעיה לסוף. כי כל בעיה שסיימת איתה, עדיין יש אופציה שהיא תחזור. רק כשתסיימי עם כל הבעיות בעולם, בכל האופציות, רק אז סיימת. אם אני אקח אבל את האישו הזה, אני רק איתו, אכפור רק בו. זה גם אפשרי, לא ללכת לכל מיני. אפשרי, כרצונך.